עוד פרק בתחקיר המזון הגדול שלנו, הערב חיים ריבלין, ביצים. ביצים. ענף המטילות, התרנגולות שמטילות ביצים, זה ענף מאוד מאוד רגיש. כל חומר שאתה נותן לתרנגולת בסופו של דבר מגיע לביצה, לכן אסור לתת לתרנגולות הללו כמעט שום תרופה, יש רק 2 תרופות וגם הן במינון מאוד מאוד נמוך, אבל בשנים האחרונות מגיע למשרד החקלאות מידע על כך שרופאים וטרינרים נותנים תרופות אסורות לאותן תרנגולות מטילות, וחמור מכך גם חומר מסרטן ודאי בבעלי חיים וחשוד כמסרטן בבני אדם, כאמור לתרנגולות מטילות. המידע הזה הגיע למשרד החקלאות, הם לא עשו בו דבר עד הערב כשאנחנו הצגנו להם הוכחות שהדברים הללו אכן מתרחשים. בואו נראה את התחקיר. אם נחשוב על זה, לול תרנגולות מטילות הוא בעצם מפעל לייצור מזון לכל דבר ועניין, ואפילו מאוד פופולרי, שהרי כל ישראלי בממוצע צורך 240 ביצים בשנה ממפעל המזון הזה. מכאן נצפה שכך הוא ייראה, נקי, מעוברר, איך לומר, מעורר תיאבון. סיור שעשינו בכמה מושבים בצפון, משם מגיעות אלינו רוב הביצים, קלקל לנו מעט את התיאבון. הלולים מטונפים עד שכמעט לא ניתן לראות מבעד לרשתות. הררי על השלשת, צועת העופות, שהיא מקור זיהום פוטנציאלי ומקום מסתור לחולדות, נערמים עד לגובה הסוללה, שם מונחות הביצים. המצב התברואתי והצפיפות גורמים לא פעם למחלות. שלא כמו תרנגולות לשחיטה, לתרנגולות מטילות מותר לתת 2 תרופות בלבד, וגם הן במינון נמוך. כל יתר התרופות, ובכללן התרופות האנטיביוטיות, אסורות, כי הן עוברות לביצה ומשם אלינו. יש לי 1,000 מטילות פחות או יותר. יש להם שלשולים בזמן האחרון. עכשיו התייעצתי עם וטרינר שאמר לי לקחת אמוקסיצילין לפי 150 גרם לקוב. יש לי רק באריזות של קילו. 450 שקלים. 450 שקלים? אתה יודע מה, אני מפנק אותך, אני אעשה לך את זה כולל מע"מ. יאללה. תגיד, השתגעתי. אבל אחי, אין לי מרשם אגב, לא יודע אם אתה בעניינים, אין לי מרשם. אל תדאג. לא לדאוג. גם לזה אני אדאג אם יש בעיה. נזכיר, אמרנו שיש לנו מטילות, למטילות אסור לתת תרופות, אבל הסוכן של חברת פיור הגיע למקום המפגש במרכז הארץ לתת לנו את מבוקשנו. זה אנטיביוטיקה. זה אנטיביוטיקה שזה נגד הבעיות של... תראי מה יש להם, זה גם טוב למעיים וגם טוב לבעיות בשינה. מטילות של הביצים? כן. זה לא כתוב טוב, זה לא משנה. לא, אבל זה כן, אותו גם פה, פשוט המינון הוא יותר קטן, אבל אין בעיה לתת גם יותר. פה נסמים מינון קטן, יש חרס יותר. כן. אחרי שקיבלנו אנטיביוטיקה בלי מרשם רופא וטרינר, בניגוד לחוק, לתרנגולות שבכלל לא אמורות לקבל אותה, הנה כאן בתווית, החומר הוא לתרנגולות פטם למאכל בלבד, סיפרנו לסוכן שהמטילות שלנו סובלות מבעיה נוספת, פטריות בריאות. ומצידו, מהיר להביא לנו את החומר הזה. איך משתמשים בזה? אתה תסביר לו? לא, אתה שם את זה גם משתייה. צריך לשאול אותו ככה, כמה הם שותים, אותו דבר כמה הם שותים, וגם מחשב. זה 250,000 ליטר. 250,000 ליטר. עכשיו, זה חומר חיטוי נגד פטריות. כן. ותמיד יש לי את זה... זה הפטריות של התרנגולות, נכון? שנייה, כאלה שיש להם בריאות וזה, כדי שלא... בדיוק. אוקיי, סבבה. וזה סבבה גם למטילות והכל. כן. זה שלך? כן. האיש בתמונה הוא לא רק סוכן תרופות של חברת פיור, בהכשרתו הוא רופא וטרינר. הוא אמור לדעת שהחומר שהוא נותן לנו להשקות את המטילות הוא חומר מסוכן לשימושים של חיטוי קרקע בלבד. הנה על התווית כתוב במפורש שיש להרחיק את בעלי החיים לפני השימוש. שלא לציטוט, אם אני לא טועה, שמעתי, שמים 200 cc לקוב. החומר שסוכני חברת התרופות אומרים לנו לתת לעופות הוא חומר מסרטן בבעלי חיים וחשוד כמסרטן בבני אדם. למען הסר ספק, חל איסור לעשות בחומר שימוש. כך כתב ב-2009 מי שהיה מנהל השירותים הווטרינריים, אחרי שהגיע למשרד החקלאות מידע מודיעיני, ולפיו רופאים וטרינריים עושים שימוש בחומר המסרטן כתרופה לעופות. יש לי פטריות בריאות, במטילות. הוא אמר לי שאתה תוכל לתת לי איזושהי עצה מה אני אמור לעשות עם החומר. מה יש?
פיתוי או... לא, מטילות. מטילות. וזה אותו הרופא שבעקבות המידע עליו חידד משרד החקלאות את איסור השימוש בחומר. אתה יכול לתת, לרסס את זה ולתת במים. אוקיי, ומה המינונים? זו השאלה. 100 סמ"ק ל-1,000 ליטר. איזה משטח? על העופות. על העופות, אוקיי. מי הרופא המטפל שלך? זהו, שאין לי רופא מטפל, לכן אני קצת עובד עצות. אם תגיד להם, יכול להיות שיגידו לך שאסור לעופות... עזוב, מה הם יגידו? אני שואל אותך. בסדר, אתה אל תגיד שום דבר. למען הסר ספק, החומר הזה עלול למצוא את דרכו מהתרנגולת לביצה, וההמשך ברור. הרופא הזה לכאורה מרעיש את הלקוחות הסופיים שלו, שזה בעצם אנשים כמוני וכמוך שקונים ביצים לבשר במשך שנים. אתה יכול לרסס את זה ולתת במים. זה על פניו נראה מאוד חמור ודורש טיפול. כדי להבין שכל דבר שניתן למטילות יגיע גם לביצה, הנה בשנת 2012 משרד החקלאות מצא בקרוב ל-20% מהביצים שבדק את התרופה קלופידול. זו תרופה שמיועדת לפטם, היינו עופות מאכל, שמוכנסת למזון שלהם כבר במכוני התערובת. כשבמכוני התערובת לא מנקים היטב את המכלים ומכינים בהם מזון למטילות, התוצאה, התרופה, נכנסת לביצה. ואכן אנחנו לא רוצים לאכול ביצים עם תרופות, בטח לא עם חומרים מסרטנים. את התרופות הללו אנו עלולים לקבל גם מאכילת העוף עצמו. הנה לדוגמה התרופה הזאת. בהולנד שם היא מיוצרת, נדרשים 18 ימי המתנה בין מתן התרופה לשחיטה. בארץ אותה תרופה בדיוק של אותה החברה, נדרש זמן המתנה של יומיים בלבד. לאן מגיעות שאריות החומר? נחשו בעצמכם. בימים אלה מכניסים נוהל חדש שאמור להחמיר עוד יותר את הדרישות, גם של הניפוק, גם של ההחזקה במשק, גם הבקרה שלנו, וכמובן בסוף התהליך גם השאריות. בחזרה לתמונות הללו, אז הביצים כבר ראיתם מגיעות לשולחננו, אבל תתפלאו בוודאי לשמוע שעל השלשת הזאת תגיע גם לצלחת נוספת שלנו. 170,000 טון צואת עופות ניתנים מדי שנה כמזון לעגלים ופרות. באירופה זה אסור, בארצות הברית וישראל זה מותר. מאחר וקיימת סכנה טוקסיקולוגית לבריאות הציבור בהכללת לשלשת עופות במזון לבעלי חיים, יש לאסור את השימוש בזבל עופות המכיל חומרים אלה, אנטיביוטיקה וזרזי גדילה. כך כותב הפרופסור אפרים כהן, עד לא מזמן יושב ראש ועדת ההיגוי לשאריות כימיות מהחי, למנכ"ל משרד הבריאות. בעקבות הדברים התכנסה ועדה, אבל המציאות נותרה כשהייתה. לא הוכח שזה פוגע בבריאות הציבור נקבע, והחלופות אלה יהיו יקרות יותר. נו, אז מה בריא יותר לאכול? את הביצה או את התרנגולת? באמת שאלה קשה. כן, חיים, תישאר איתנו לתגובות לערב. תגובת משרד החקלאות, זה מה שאומרים שם, זבל העופות לא מוגש כמזון לבקר בצורתו הגולמית, אלא מחייב טיפול טרם הגשתו לבעלי החיים, והמתנה של 15 ימים טרם שיווקו. בתוך מספר חודשים יחויבו לולים בתנאי סף מינימליים לייצור ביצים. בחברת פיור אומרים שחבל שחדשות ערוץ 2 פעלה בדרכי מרמה ומצגי שווא כדי להכשיל איש מקצוע שפעל בתום לב ופעל על פי דין. אם היה איש המקצוע בוחן את לול המטילות, יכול היה לרשום לה אנטיביוטיקה מותרת ומתאימה שאינה חודרת לביצים. עוד אומרים שם באשר לחומר השני שסופק הוא לא מסוכן בריכוזים נמוכים ואינו מחויב במרשם רופא כלל. בשנתיים האחרונות לא מכרה פיור את החומר ללולי מטילות, אלא אך ורק לחיטוי מדגרות ולולים רגילים. חיים, חבל שהשתמשנו, עשינו מצג שווא, ככה עושים תחקיר. נכון, אז עשינו מצג שווא, אבל בעקבות התחקיר הזה, בכל אופן במשרד החקלאות, מוסרים לנו שכל המעורבים בסיפור הזה כבר זומנו לחקירה באזהרה במשרד החקלאות. תראה, הנושא הזה של מתן חומר מסרטן ידוע למשרד החקלאות ולא נעשתה איזושהי פעולה ממשית. גם מתן תרופות אסורות למטילות, גם הנושא הזה ידוע. רק בשבוע שעבר כתב רופא וטרינר בכיר למנהל השירותים הווטרינריים, קשר השתיקה וההשתקה בנושא הזה חזק, ודבר לא נעשה כדי להתמודד עם הבעיה. נקווה שהדיבורים על רוחות חדשות שמנשבות כעת במשרד החקלאות אכן יתממשו ומישהו יעשה סדר בענף הזה. משרד החקלאות הוא לא רק של החקלאים, הוא של הציבור כולו. עניין אחר, דני, אתמול אמרנו בשידור, ואנחנו שווים ואומרים, הראינו את משווק של פיצה רומא שמוכר סוגים שונים של גבינות. הרשת מבקשת להדגיש כי בסניפים שלה משתמשים רק בגבינות אמיתיות.
ומחר בסדרה... ממה תוציא לנו את התאבון מחר? הצמדנו תזונאית למשפחה ישראלית ממוצעת, היא עקבה אחריהם יום שלם, רשמה, ספרה, תיעדה את כל מה שהם הכניסו לפה, התוצאות הפתיעו אותם, וגם אותנו אני חייב לומר. נראה לכם גם מה ההבדל בין יוגורט או חומוס שעושים בבית לאלה התעשייתיים. תודה חיים, זה מחר. עכשיו לניו יורק,